בסדר, יפה. עכשיו, ועשו את זה על שתי קבוצות אנשים, על אנשים עם זיכרון ועל אנשים עם זיכרון בלי זיכרון. נגיד אלה, יש אליהם, נגיד, זיכרון כלשהו יש, לא שאין להם בכלל, יש להם פחות. יש להם פחות זיכרון, לא משנה, מבחינתי תגיד, יש להם 2% אלה 100%, לא משנה, בסדר? לא, זה סוג מסוים שאין להם בכלל. יש לשעה כאילו. זה לא... טוב, לא משנה, עובדתית, מה שקרה, זה שאחר כך הראו רק את הצבע הכחול, ואלה שלא היה להם זיכרון, הזיכרון היה להם פחות זיכרון, קפצו, ולא ידעו אפילו למה הם קפצו, ואלה שהיה להם זיכרון, לא קפצו. אז מה זה אומר? שיש כמה סוגים של זיכרון. אבל מה את בא לומר בזה? מה זה קשור אלינו עכשיו? זה עד כאן, אני מסכים עם המשקר. שאני רואה פרסומת ומראים לי משהו שהוא נוגע לי, ואני אפילו לא יודעת שהוא נוגע לי, אומרים לי, קוטג' זה הבית, אוקיי? ואז פתאום אני בסופר, ואני הולכת לקחת את הקוטג'. אני לא מסכים איתך. אז זה לא קוטג' אני לא מסכים איתך. אז בואו נראה משהו. למה אני לא מסכים? כי מה את טוענת? רגע. מה את טוענת? זה לא אני, זה. לא, זה את. לא, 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 אני לא מסכים איתך, כי את אמרת שזה נכון. טוב, שיטה שמאוד אז איתך, אני לא מסכים. וזה עובד, אבל אני אומר שזה לא נכון. למה? מה אכפת לך? אחרי שאתה עובר קורס אליאדית, אז אתה... אני מסכים לך. לא, רגע, רגע. אני רוצה להסביר לך משהו, אני רוצה להסביר לך משהו, בוא נעשה את ההיפוך. זה נכון. לא רק שזה נכון, גם עליי זה עובד. גם אני עצמי, אם אני אשמע בום, אני אקפוץ. למה? יש הרבה סיבות. כי המוח שלי עובד עם אמונה, ואני לא תמיד עובד עם השכל, ובאמונה אתה עובד אינסטינקטיבית, ואתה מאמין, ואתה מאמין, זה אסוציאטיבי, אסוציאטיבית, אתה לא מנתח, ואז אתה בורח גם לדבר טוב. נגיד, זה ככה זה עובד, בסדר? זה ככה זה עובד. עכשיו, אבל מה את אומרת? תראי, עובדתית, מה היה לנו עובדתית? לקחו 1,000 אנשים, נגיד, עשו כחול פלוס... פלוס צבע, סליחה, צבע פלוס צביטה נגיד, ואז הם ברחו מהכחול, אוקיי? אבל זה עדיין לא אומר שזה מחויב שהם יברחו מהכחול. למה? כי אם זה היה אנשים שיש להם מודעות עצמית לדוגמה, אז יכול להיות שהמוח של הבן אדם היה בלי זיכרון נגיד, אבל הוא היה מסתכל על כל דבר בפני עצמו. לדוגמה. ואז הוא היה יודע לבודד, אני לא בורח מהכחול, ולא בורח מהכחול, כי אני כל דבר בפני עצמו. כי אם בחוויה הראשונה, כשצוותו אותו, ובו זמנית הראו לו את הכחול, אם באותו רגע, מה קרה אצל הבן אדם במוח באותו רגע? הוא חיבר אותם. לא הוא. הוא האמין. כי הוא חטא. כי הוא חטא. יש חן בראש שלנו. הוא חיבר. אליעד. לא, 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 לא. אני אמרתי שזה זיכרון חלש. מה איתך שזה לא מחויב? יש ספר, תקשיבי, תקשיבי, יש פה ספר. שום, לא, יש פה ספר שמסביר על הנושאים האלה. עכשיו תקשיבי שנייה אחת. בן אדם שחופר את הספר הזה, לא אני, כי אני לא מבין את הספר הזה, בסדר? אבל אם בן אדם קורא את הספר ונמצא בשכל של הספר, מבחינתו כל רגע של מציאות זה אחד חדש בכלל. עכשיו, כשהיה להם את הצביטה, והיה להם את הכחול, הם האמינו שיש קשר. עכשיו, אני לא מתווכח איתך שהעולם עובד ככה, נכון. פעמים לבן אדם לראש, תקנה, יהיה לך טוב, תקנה. אני מסכים, אני מסכים, לא מתווכח. עובדה שזה עובד, אחרת לא היו עושים, אני לא מתווכח. אני אומר... מסכימה איתך? מה אני אומר? עובדה שרוב העולם חושבים שאם יהיה להם כסף, יהיה להם יותר טוב. אני לא מתווכח עם זה, זו עובדה. אבל מה אני מנסה להסביר לו שכשזה המחשבה באה לו בפעם הראשונה, תראי, בוא ניתן רגע שנייה, בוא הדוגמה שהבאתי, לא נלביש את זה על הכחול והצביטה. תראי, בפעם הראשונה שבאה, מה אמרתי לו? בפעם הראשונה שבאה אליך המחשבה ואומר לך, אם תרוויח יותר כסף יהיה לך יותר טוב, בפעם הראשונה אתה יכולת להתבונן בה או להאמין לה. עכשיו, אם היית מתבונן בפעם הראשונה, זה כבר היה שונה שהיא באה פעם שנייה. אבל אם פעם ראשונה האמנת לה, אז עכשיו בפעם השנייה היא כבר נכנסת יותר פנימה, פעם שלישית יותר פנימה, עכשיו בפעם הרביעית להתנגד לה כבר הרבה יותר קשה לך, כי אתה כבר 4 פעמים האמנת לה. עכשיו, אם אותו בן אדם בפעם הראשונה שעשו לו את הכחול והצביטה, אם הוא היה מבודד בראש את הכחול מהצביטה, הוא אומר, רגע, למה אני כואב לי? בגלל הצביטה, זה בכלל לא קשור לכחול. אם הוא היה עושה את זה בפעם הראשונה, אז גם אם היו עושים לו את זה 100 פעמים רצוף, זה לא משפיע לה. אבל בגלל שלא היה לו כוח לחשוב, והוא לא שם לב. לא, כך דוגמה ילד, כך דוגמה ילד, או כך דוגמה כאילו שהם חנכים ילד. שמע תאמין באללה, שמע תאמין באלוהים, שמע תאמין בקוראן, שמע תאמין. הוא מקבל את זה כאילו בהחתמה. אני רוצה להגיד. אגב, אגב, אם הוא רוצה לצאת, זה כבר מאוחר מדי, ורק מעט. אני שנייה רוצה להוסיף משהו. מה את רוצה להוסיף? קודם כל נכון מה שאמרת.
ב' זה לא קל, גם בגלל מספר החיבורים שיש לנו במוח בין, לא משנה, אזורים שונים ש... השכל יותר... אני קורא לבדור את הפסיכולוגיה בשביל שתבין איך לעזור, והיא מסבירה לי מהלימונים שזה יותר קשה. השכל יותר קשה לו, השכל, כן, החשיבה, יותר קשה לו להשפיע על אוטומטים, מאשר שאוטומטים חוטפים אותנו, ואז השכל מבולבל. אני לא מקשיב למה את אומרת, כי זה לא באמת משנה, כאילו, את מה את מנסה? תבינו משהו פשוט. מה את מנסה? להסביר לי שאין פתרון? לא, ניסיתי... אנחנו יודעים שאין פתרון, אנחנו כל אחד יכול להביא לך אלף סיבות למה אין פתרון. עד כה ניסיתי להסביר שאני מסכימה עם מה שאתה אומר, ורציתי לתת דוגמה אפילו שתומכת במה שאמרת, אבל אולי אחרי... לא צריך את הדוגמה, זה בדוגמה, אני אומר לך שזה אפשר, זה מספיק טוב. ואם זה לא מספיק טוב, לא יעזור הדוגמה. כן, זה יש עוד דוגמה, מה זה משנה? אני מסביר לך את השכל שבדבר. תראו, אני רוצה להסביר משהו פשוט. אני, בן אדם אומר לי, אני יכול להגיד לו, תקשיב, אין לזה פתרון, ובזה נגמר הדיון. אבל למזלו הגרוע, גם את זה הוא לא מוכן לקבל. תמיד? אז אני אומר לו, טוב, יש לזה פתרון, והפתרון הוא שם. עכשיו, הוא מבין שאין פתרון אחר חוץ מלכת לשם. אני אומר, וואלה, תודה רבה שאמרת לי שזה שם, אבל קשה לי. הוא אומר לו, תתאמץ, אבל לא יכול להתאמץ. אבל יש שטיפת מוח. אבל זה ה-DNA שלי. אז מה אתה רוצה? יודע מה? אני חוזר במקום מה שאמרתי, אתה צודק, אין פתרון. לא, מה, אין פתרון, אין פתרון, לא, אני לא יכול להגיד שם פתרון. אז אתה רוצה פתרון? תראי, אני אסביר אותו. אבל אתה אמרת את זה, תבינו משהו. בשביל לשים לב, בדיוק, ותן את זה בשביל לדעת, זה גם שזה קורה להגיד, לדעת שעכשיו יוצרים אצלך התנאיה. תודה. אני רוצה להסביר לך משהו, תביני משהו, מה את אומרת? את אומרת, הפרסומות משפיעות, העולם משפיע. אני מסכים. עובדה שזה משפיע, הכל נכון. בסדר, עובדה שאני דובר איתך עברית ולא שפה אחרת, כי העולם משפיע על דעת עברית. עובדה. עכשיו, השאלה היא, מה זה, לאיפה זה מוביל הלאה? אוקיי, הבנו שהעולם משפיע. הבנו, נכון, העולם משפיע, אם צובטים אותי ברגל, זה אפילו כואב לי, זה הוכחה שיש רגל. אוקיי, עכשיו השאלה היא, מה עושים עם זה? עכשיו, מה עושים עם זה? אם אנחנו, אני מבחינתי, כל האופציות, אומר לך, כל אחת מהאופציות טובות, אם תגידי לעצמך, אין לי ברירה, אני לא יכולה להשתחרר מהסבל, אני תמיד יהיה לי חיסרון, ותביני את זה, גם אין בעיה. תגידי, זה המצב, וזהו. וזה מאוד משחרר. אבל מה הבעיה? שבן אדם אומר, לא, אבל למה אני, אבל אני לא שלם עם זה. אבל אולי אני יכול להתגבר על המנגנון, ואולי יש דרך של איזה שטיפת מוח, ואולי יש דרך זה. אז אם אומר, אתה יודע, באמת יש דרך, הנה, תורה פה תעשה את זה, ואת זה יעבור אותך. תראה, אבל אני לא יכול לעשות את זה ואת זה. אבל יש העולם שמפריע לי, אבל יש לי רצונות. ויש הרגשות, אני אומר לו, טוב, אתה יודע מה? שכנעת אותי, נכון, אין פתרון. לא, מה זה אין פתרון? אבל אני רוצה פתרון. טוב, אז מה אתה רוצה? אני רוצה פתרון, אני שם. לא, אבל אין פתרון, אבל זה קשה לי. אני לא נגדך בעיקרון. מבחינתי מה שאת רוצה, מה בא לך להגיד? שיש פתרון או אין פתרון? שניהם טובים. מה שאת רוצה? את רוצה להגיד שגם אין פתרון לבעיה הזאת עם משהו? אין בעיה. אוקיי, אין בעיה, אין בעיה. אם אין פתרון, אין בעיה, בסדר. אני בא להגיד, תראי, הוכחה פשוטה, אם בן אדם נותנים לו מכה בגוף, הוא מרגיש את זה, זה ההוכחה הכי טובה לכך שיש, שיש משהו, בסדר? ידמו לך מכה, אתה תרגיש, זה ההוכחה הכי טובה. בסדר, עכשיו, אז מה זה אומר? לאיפה זה מוביל אותנו? עכשיו, בן אדם צריך עם עצמו להחליט, זה לא איתי. אני לא מתווכח, מבחינתי זה בסוף, מה הוא מבין? מה זה אומר? שמחויב שאני תמיד ירגיש? כי מחויב שאני תמיד ירגיש, אז מחויב שתמיד יהיה לי חיסרון. זהו. עכשיו, אבל אתה לא שלם עם זה. כי אם בן אדם היה שלם עם זה, אז זה לא מעניין אותו מה אחרים אומרים. נגיד שמישהו יסביר שיש דרך איך להיות מאושר בחיים. נגיד אותי, זה לא מעניין, כי נדע שאני אף פעם לא יהיה מאושר בחיים האלה. זה לא מעניין, אין דרך, זה רק להחליף צורה, רק להחליף משהו במשהו. עכשיו, אם את, נגיד, היית משוכנעת שתמיד יהיה לי חיסרון, משוכנעת בזה סופי, אז בסדר, אז משוכנעת בזה, ולא מנסה ללחם בזה, וזה נגמר הדיון. אבל למה את נלחמת בזה? כי את אומרת, לא, אולי יש איזו אופציה שאני יכולה לחוות שזה מושלם. והמחשבה הזאת שאומרת לך, אולי אני יכולה לחוות שזה מושלם, משגעת אותך, כי היא לא נותנת לך ליהנות מזה שיש בזה חיסרון. תכלס, תקחי את כל הדברים שאת לא נהנית מהם. למה את לא נהנית? כי יש בהם חיסרון. אז למה יש בהם חיסרון? תמיד יהיה חיסרון, מה את רוצה? לא, אבל אני רוצה שזה יהיה מושלם. אבל אין מושלם. אבל אין מושלם. אז אם אין מושלם, אז תהנה מזה שזה בחיסרון, מה אכפת לך? אתה אומר, לא, אבל הלב שלי אומר שאני רוצה שזה יהיה מושלם. אני אומר לך, אתה יודע למה הלב שלך לא מניח לך? למה אומר לך שאתה רוצה שיהיה מושלם? כי יש מושלם. אתה יודע איך עושים את המושלם? על ידי שאתה מתבונן בזה וזה וזה, שאומר שהכל אחד.
אתה אומר, רגע, אבל איך אני יכול להגיד שזה מושלם? אבל קשה לי, אבל איזה... איך טוב, אז מה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה המצב, זה המצב נתון. יש לך רצונות, ובו זמנית יש לך רצון להשתחרר מהם, ובו זמנית יש לך רצון להישאר איתם. זה המצב. מה אתה רוצה? תגיד לאיפה אתה רוצה ללכת, אני אעזור לך. מה אתה רוצה? מה את הבנת? שאתה אומר שאנשים, מה שאני הבנתי שאתה אומר, זה שאנשים שואלים שאלות מאוד רובות, תיתן לי פתרונות, כי הם חושבים שיש בעיה ויש פתרון. ואז כשאתה מציג את הדרכי, את אפשרויות החשיבה, אז הם אומרים, את זה אני לא רוצה ואת זה אני לא רוצה, ואת זה אני לא רוצה ואת זה אני לא רוצה. ושהם צריכים את המייקאפ. לא, ואז אני אומר לו, נכון, יודע מה? אתה צודק, רק ניסיתי לבדוק אותך, נכון, באמת אין פתרון. אומר, לא, מה זה אין פתרון? אבל אני רוצה שתיתן לי פתרון. אומר, רגע, אבל אמרנו שאי אפשר. אני מנסה להסביר עוד פעם, אף אחד לא מאיים עליי בזה שהוא אומר לי שקשה לו. בסדר, קשה לך, מה אני יכול לעשות? קשה לך, זה בעיה שלך. אני מנסה להסביר לך שיש פתרון. עכשיו, אם תשתכנע שאין פתרון, אז גם אין בעיה. כי אם אתה בטוח שאין פתרון, אז אתה משלים ממה שיש. אז אני מסביר, אבל בן אדם אומר, אבל אני לא מצליח להשלים ממה שיש, אתה לא מצליח עם מה שיש, כי יש פתרון. אז אני מסביר לך מה הפתרון, ואז אתה מביא לי את הטיעונים שאומרים, אבל קשה לי. אז מה אתה רוצה שנעשה? אותם פלונטרים שבחיים הם גם פה. אותם פלונטרים בחיים הם גם באים לפה. זה תמיד אותו דבר. טוב, שאלות על זה? כן. אז נגיד אתה אומר... אני לא אומר. ראית את זה פשוט? כן, יש לי את זה. נו? יש את האפשרות באמת להכיר בזה שאין מושלם ובהכרח חסר ולהבין את זה ממש לעומק לא לעומק, ב-100% לא עומק לא מספיק בלב שלם זה צריך או שאתה אומר רגע, בלב שלי רוצה, כן רוצה שלם ואז אתה אומר, כן, יש דרך האחד זאת אומרת שיש פה בעצם שני דרכים שאתה מציע זה אותו דבר בסוף. אם תהיה בטוחה ב-100% שתמיד יש חיסרון, את גם תחווי שלם. זה אותו דבר. אז מה זה השלם הזה? השלם זה שיהיה לך משהו שאת בטוחה בו ב-100%. לא משנה לי במה תהיה בטוחה. רק תהיה בטוחה במשהו ב-100%. זאת אומרת, אם מדבר עליי... שתמיד יש חיסרון? אם תהיה בטוחה בזה ב-100%, את יודעת מה יקרה? לא תהיה לך יותר רצון לשנות דברים. כי אם תמיד יש חיסרון בשביל מה לשנות, דנו לאיפה הגעת, לאחד. וזה אותו דבר. מה אחד בזה? אחד ברושו שזה שווה בעיניי. אם תמיד יש חיסרון, אז הכל שווה. אם הכל שווה, אז... אבל אין מצב שיש בו יותר יתרונות מחסרונות. זה היה ברור שתגידי את זה. נכון שבכל דבר יש חיסרון, אבל פה יש יותר חיסרון. פה יש פחות חיסרון. אז זה נקרא שלא... אם את אומרת שיש במשהו אחד יותר יתרון, זה אומר שלא בכל דבר יש חיסרון. זה לא, אבל העניין היא שלא עקבית בזה. מי הייתה עקבית? לא, רגע, לא. מה את רואה? מי הייתה עקבית בזה שיש כל דבר חיסרון ויתרון? גם בדברים שאת בטוחה, בכל דבר. זה גם אותו דבר, תכלס. אני מכיר את שיטת האחוזים, תקשיבי שנייה. זה אבל יחסי. יש שברים ויש אחוזים. השברים שעושים ממך אחוזים, סתם, בוא נתקדם. זה עובד ככה.